כמה חמור ונורא העוון הזה של עריות, של פריצות וזימה וניאוף, לא משנה באיזה דרך, אם בדרך כזו או בדרך אחרת. ותגידו לי אתם רבותיי, האם אנחנו לא נמצאים היום במגפה נוראה, שכל אחד יש לו אייפון ואינטרנט וטלוויזיה והוא גולש, אש על הגולש, הוא גולש בכל מיני אתרים, באתרי הדין ובכל אתר ואתר, ילנה ולהון ולחון, חינה, עזדה, רחמה, איפה שאתה רוצה הוא נמצא. באתרים של דתיים, הוא רוצה להכשיר את השרת, אז הוא נכנס לקרבנו, והוא רואה דרשה, אבל אחרי זה הוא מסתכל ברחקנו. בהתחלה היה קרבנו ואחרי זה רחקנו. שאף אחד לא יבין ממני, בגלל שיש לי אתר באינטרנט, תחזיק אינטרנט, שמע לי, תמחק אותו. מה יהיה איתי? תבוא לפה ביום חמישי. שמתי אינטרנט לא בשבילך, בשביל מישהו שבטעות ייכנס ויציץ ויפגע. לא בשביל שתחזיק אותו ותספר לי מה, הרב עשה אתר, זה בשבילי. לא אח שלי, זה האתר הזה, לא בשבילך. האתר הזה נבנה בשביל בני האדם שבמילא בפנים, ופתאום הוא יראה אותי ואני אעשה לו ככה. הלו, דיר בלק, אם אני אתפוס אותך. אני אשבור לך את כל העצמות, רק תיפגש איתי. איך אתה נכנס לפה בכלל? תגיד לי. זה לא המטרה, המטרה שאתה תברח מזה, המטרה שאתה תשב ותלמד ותעסוק בתורה, המטרה שאתה תשמור מצוות ותתרחק מכל דבר שיכול להביא אותך לידי נפילות, לידי עבירות, לידי דברים רעים. זו לא המטרה. שאנשים אומרים לי, מה קרה לך? יש לי טלוויזיה, מה? שם הדברים טובים, פסוקו של יום. פסוקו של יום. אתם מבינים? פסוקו של יום. אני לא יודע אם עוד זה עוד קיים היום, שאני הייתי ילד היה בסוף היום פסוקו של יום. היום יש. גם פסוק אחד היה, גם את זה הורידו. אמרו, תשמע, שלא נדעתיים חס ושלום. שלא ניקשל חס ושלום בדברי תורה, ירחם השם. יש כאלה מפחדים ניקשל בדברים בטלים, יש כאלה נזרים לא ניקשל בדברי תורה. בוא תשמע דבר תורה. וואלה, אני מהר אח שלי פעם הבאה. תהיה לי לברוח עם מלא דברי תורה. זה נושך, זה דתיים. הוא יכול לשמוע מיסיונרים, אינדיאנים, כי לא יודע מה הוא ישמע, הוא ישמע לך, איך קוראים להם אלה של ערבים, הוא ישמע קאדי, והוא ישמע שרחים, והוא ישמע את מי שאתה רוצה, הוא ישמע. רב, הוא לא ישמע. אני אומר לכם, אני נמצא בתוך עמי אנוכי יושבת, אני כבר שנים עם בעלי תשובה, אני נמצא בבתי אבלים לצערי הרבה, בהזכרות. יש מקומות שאני קולט, רבותיי, אני יש לי עיניים. עיניים שקולטות, פלא פלאות. אני יכול להגיד לכם שאני נכנס, מי יישאר ומי יצא. אני רואה את העיניים, אני מסתכל, וישר אני רואה את האי-נוחות, יש כאלה, איך שאני נכנס. נדנד על הכיסא, משחק, תראות אותו, שפת גוף, פשוט, משחק. מוציא את הטלפון, מחזיר את הטלפון, מוציא את המפתחות של האוטו. מעביר אותם ליד השנייה. אני אספר עד שלוש, עד שהוא יוצא החוצה. פתאום הוא יוצא, הוא לא יכול לשבת, רב, איכס, מי הביא אותו לפה? בואי נראה, אני אומר לך, למה הוא מת בכלל? בגלל שהוא מת, בואי נראה, מה שמו, למה הוא מת? בגלל שהוא מת, הביאו רב, אם הוא היה חי, הוא לא היה בעיה רב. כמה אנחנו בורחים מהאמת. תגיד לי, מה אתה חושב שאם תתמון את הראש שלך בחול, אז המציאות ישתנה? יתבעו אותך בעולם הבא, ישאלו אותך, למה לא למדת? שאלו אותך למה עברת עבירות. רבותיי, הרמב״ם כותב, תקשיבו טוב, זה מפחיד. הרמב״ם כותב, אל תחשוב בגלל שבן אדם עושה הרבה עבירות, שאנשים אומרים, מה יש בזה? הוא במילא חילוני, שייסע בשבת. אתה נוסע עם נהג מונית ביום שישי. קח אותי לרחוב זה וזה, והגעת דקה לפני שבת. עכשיו הוא צריך לחזור הביתה, הוא חוזר הביתה, זה העבירה שלך, אתה יודע, אתה החטאת אותו. כי הוא נוסע בגללך. אבל במילא הוא נוסע, הוא חילוני. מה זה? החטאת חילוני לחלל שבת, אתה משלם על זה. זו לא בדיחה. זה אתה החטאת אותו, אין זמן לחזור הביתה, שבת. כשהוא ייסע בדרך להגיע הביתה, כל רגע שהוא נסע בגללך, אתה תשלם על זה. אומר הרמב״ם, אפילו ירובעם בן נבט, שחטא והחטיא את ישראל בעבודה זרה, ידונו אותו בשמיים על נטילת ידיים, תקשיבו טוב, למה לא נטל ידיים? על מצוות הרבנן, למה לא עשה עירובי תבשילין ועירובי חצרות? שמעתם מילים? רמב״ם. אין בשמיים ויתורים, טוב, היית חילוני, אלא.
סי, סי, סוף העונה, יאללה, יאללה, בוא נחדוך, חילוני, מה אתה חושב, חילוני זה מפלגה? תבוא לשמיים, שמעת מצוות? רגע, חילוני, חילוני? שמאלה, יש לנו תנור מיוחד בשבילך, נשמע, אתה יודע כמה עבדנו על התנור הזה? מה זה חילוני, דתי, חייב במצוות, מה אתה צ'רקזי? אתה יהודי, בוא נעבור, היה לי רסטות, בוא נעבור, תדאג בתנור זה מתוגן יפה, יהיה לך רשתות, יהיה לך גילים, יהיה לך קוקו, מה זה משנה? הלו, חיית עם אישה בבית? מה, אני גר עם חברה כבר 8 שנים. חבר, אתה קולט? מה אמרת? אתה חי עם אישה נידה באיסור 8 שנים. מה פתאום, כבוד הרב, נידה בר מינן, מה פתאום? אנחנו שומרים. הוא שומר נידה עם החברה שלו. מה זה שומרים? לא, חס ושלום, הרב, כשהיא לא במצב, אז אנחנו לא במצב. ובאיזה מצב המצב? מה זה הקשקוש הזה? גם כשהיא במצב, וגם כשהיא לא במצב, המצב שלך חצב. אתה הבנת? אתה יודע מה זה מצב ולא מצב? בין שהיא נידה. תקרא לזה מחזור. בין שלא, היא כל הזמן נידה, אח שלי. כל עוד היא לא טבלה במקווה טהרה, לא ספרה 7 נקיים, לא עשתה את כל המצוות וההלכות הראויות לה, האישה הזאת אישה נידה. היית עם נידה כל החיים שלך. 8 שנים, 9 שנים, יש כאלה רבותיי, לא צריכים להיות עם חברה. הוא עם אשתו עושה את זה. אשתו לא הולכת למקווה. הרב, אשתי לא, מישהו אמר לי, אשתי לא הולכת למקווה, אנחנו שומרים אבל טהרת משפחה. ואחד אומר לי, הרב, אנחנו שומרים פסח אבל אנחנו יכולים לעפות. רגע, רגע, לא הבנתי, רגע, מה אתם שומרים פסח? יש לך דוד שקוראים לו פסח ואתם שומרים עליו בבית? מה פשט שומרים פסח ואוכלים לאפה? מה הרב, אנחנו אוכלים ואפלות, אוכלים זה, אבל שומרים פסח. אתה חתיכת לא נורמלי. אתה אומר לי, אני שומר טהרת משפחה, אבל אשתי הולכת למקווה. זאת אומרת שאתה אומר לי, תשמע, אני שומר שבת, אבל אני נוסע לבית כנסת עם אותו, ואני מדליק טלוויזיה, ואני עושה יום השישי, ויחולו השמיים, ויחולו רשק. איפה אתה מונח? איזה מוח יש לך? תגיד לי אתה.